אף על פי כן הרגיש. אף על פי כן הרגיש. איך זה יכול להיות? איך זה יכול להיות? אין לו הוכחה של... מה האמת? האמת היא שאני מתייחס למהות של המעשה. של הסבל של השני. של הסבל של השני. בדוגמה של הצרצועים לילד ולילדם, קטנים. אז זה... אם לוקחים צרצועים, נגיד ברמת הצורה, אז אם היו לוקחים את הצרצוע, אז לא הייתי עם המשרה. זוכר עוד תמיד לא הייתי צריך למשרה, גם שלוקחים את הצרצוע לילד ולילד קטנים. אלא מה? אני מתייחס, אני מסתכל על זה למהות של הדבר כלפי עצמי. כי אם לי היו לוקחים, מה המהות של זה? שלוקחים לו צורה שהוא רוצה אותה. מהבית הזה, אם לוקחים את צורה שאני רוצה אותה, אז הייתי גם כן מצטער. לכן אני מצטער על כך שלוקחים אותה, את הצורה. יפה, זה כל הסיפור. כי אתה כן חושב שאם היה עושים משהו נגד רצונך, היה לך רע. מאחר שאתה כאילו, זה לא רע לך, אם היו עושים את הצורה שלא עושים לך, לא היה לך רע. אבל אם המהות של מה שמציקים לו, היו מציקים לך, כן היה לך רע. כן, עכשיו, יש כאלה, נגיד, שעושים לילד שלהם, יש עוד, נגיד, שעושים משהו שרבי עיניהם, עשו משהו רבי עיניהם כלפי ילד, אז יש לנו כאלה מרגישים פריצים מהכלים. יש כאלה מתייחסים לבשענות וכו', יש. עוצמת הייתי, זה תלוי בכמה פרמטרים. גם בכמה הם אוהבים את הילד, לכאורה, הוא לא אוהב את הילד, לא אכפת לו שמרביצים לילד שלו. זה תלוי. זה תלוי בשני פרמטרים, זה תלוי גם בכמה ההורה אוהב את הילד. כי אם ההורה פחות אוהב את הילד, גם לא אכפת לו שמישהו מרביץ לילד שלו, אבל זה תלוי בעוד פרמטר, בכמה הוא חושב שזה רע. שזה רע. במובן, אם הוא נגיד אומר, כן, בסדר, לא קרה שום דבר, שילמד להסתדר. מה זה בעצם אומר? שהוא חושב שאם זה היה קורה לו, לעצמו הוא היה צריך לדעת להסתדר עם זה. אתה מבין את הכוונה? כן, כן. זה לא בהכרח מזה שאתה לא אוהב את הילד. יכול להיות שאתה מאוד אוהב אותו, אבל אתה חושב, לא, הוא צריך לדעת להתמודד עם זה, הוא צריך לדעת להסתדר, לא קרה לו כלום שיסתדר. זה כאילו אתה מדמיין את הרע שלו על עצמך, אז אתה אומר לעצמך, כן, אבל אם זה היה קורה לי, לא הייתי צריך לסבול מזה. כמו שדיברנו נגיד, או ברמה של הצורה, או ברמה של המהות של הצורה. כן, ולמה, או בגלל שאתה פשוט לא מבין את המהות של הסבל של הילד, ואתה מסתכל רק על הצורה, ואתה אומר, כן, מה הוא אכפת לו מהצורה הזאת? שלא אכפת לו מהצורה הזאת, כי אתה מסתכל רק על הצורה של הסבל שלה, אתה אומר, למה הוא סובל? כי לקחו לו, בסדר, לא קרה שום דבר שלקחו לו את זה. או שאתה מסתכל אפילו על המהות של הסבל, למה הוא סובל? כי, לא, בוא נחזור לקודם שיהיה את הברור. נגיד שאתה אומר, למה הוא סובל? כי לקחו לו את הצעצוע. אתה אומר, אז מה, שילמד להסתדר, לא קרה שום דבר שלקחו לו את הצעצוע. או שאתה מסתכל על המהות שהוא סובל, למה הוא סובל? כי לקחו לו משהו שהוא מאוד אוהב. ואז אתה אומר, כן, הוא צריך ללמוד, להתמודד עם זה שלוקחים לו משהו שהוא מאוד אוהב. כמו כאילו הוא אומר לעצמו, גם אני צריך ללמוד. משהו כזה. אם אתה לא תרחם על עצמך, אתה גם לא תרחם על אחרים. זאת אומרת, אם אתה תגיד לעצמך, גם אם עושים את זה לי, אתה לא, אם נגיד אתה מדמיין שעושים את זה, שהמציאות היא נגד רצונך. נגיד שהמציאות היא נגד רצונך. האם אתה מתחיל לרחם על עצמך, המציאות נגד רצוני, או שאתה אומר, אז מה אם היא נגד רצוני? כי אם אתה אומר, לא אכפת לי שהמציאות נגד רצוני, אז גם מה אכפת לך שהיא נגד רצונם של אחרים? כן. הבנו את זה? כן, יש לי שאלה. דבר. אבל אני רוצה להבין תופעה מסוימת, צורה מסוימת. אוקיי. נגיד, שקורה לחבר. לחבר קרוב בקרבה מסוימת. אפילו נגיד קרבה גדולה. אז יש דברים, נגיד, מצחיקים שקורים, אז יכול להיות שקורה לו זה מצחיק אותך, אבל כשזה קורה לך, אתה לא תצחק. זה קורה לך. כל מיני תופעות, מקרים מצחיקים כאלה. והשאלה פה, נגיד במקרה הזה... תשובה, קודם כל לא מספיק חבר שלך. מצד שני, הוא גם לא אויב שלך. לכן אתה צוחק. זה לא עונה בדיוק לשאלה, זה לא בדיוק עונה לשאלה, אבל זה קודם כל בהקשר הקודם, בוא תבין. אם הוא היה החבר הכי טוב שלך בעולם, לא היית צוחק. היית מרגיש כאילו זה קרה לך. אם הוא היה השונא הכי גדול שלך בעולם, לא רק היית צוחק, אפילו היית שמח.
עכשיו, הוא לא החבר הכי טוב בעולם, והוא לא שונא בעולם, אז הוא אותה באמצע, צוחק. רגע, איך זה מורכב, רגע שנייה? הרי אם הייתי חושב שזה קורה לי, הייתי עצב. אם היית הכי אוהב אותו, אם היית הכי אוהב אותו... מה שקרה לו זה רע, כאילו זה... נכון. זה כן רע, אני תופס את זה קרה. אלא מה, אז למה אני צוחק? אני צוחק בגלל שאני לא מזדהה איתו. אתה צוחק? לא, עוד פעם. קודם כל בוא נראה מה ברור לנו. ברור לנו... שאני לא רוצה... שאם היית אוהב אותו... ברור, כן. עכשיו, ברור לנו שאם היית אוהב אותו פי מיליון, לא היית מעז לצחוק. למה? כי אם זה היה קורה לי, לא הייתי צוחק. נכון. ברור לנו שאם היית שונא אותו פי מיליון, גם היית שמח שחבל על הזמן, אפילו שמח מזה. נכון. יפה. עכשיו, אז קודם כל, המצב הרגשי שלך כלפיו הוא כזה מעובב. כן. למרות שסתם שתדע שגם כשקורה לך דבר רע, בתת מודע שלך אתה אפילו צוחק. כן. ואני אגיד לך עוד דבר, בתת מודע שלך, כשאתה קורא לך דבר רע, בתת מודע שלך אתה אפילו גם שמח. כי בבית מסוים אתה גם שונא את עצמך, ואתה גם שמח שקורא לך דברים רעים. כן. אתה הבנת מה אמרת עכשיו? כן. ובבית הפוך, גם כשקורא לבן אדם הכי סגור בעולם שקורא לו דבר רע, בבית מסוים אתה גם בוכה כי אתה גם אוהב אותו. בתת מודע יש הכל, בתת מודע, אתה גם תמיד אוהב את הבן אדם הכי רחוק, ואתה גם שונא את הבן אדם הכי קרוב, שזה אתה. ולכן בתת מודע, גם כשאתה בוכה, אתה גם צוחק, אתה צוחק, וכשאתה צוחק אתה בוכה. בסדר? עכשיו, אתה הבנת את זה? כן, כן. מה הבנת? הבנתי שבתת מודע זה כאילו קיים אצלי כל המרכיבים. זאת אומרת, בתת מודע, נגיד, בציור שאני הבאתי עכשיו, כשזה קורה לו, אני צוחק. אם זה קורה לי, אז לא הייתי צוחק. אבל זה לא באמת, בשכבה יותר פנימית, גם אם קורה לי, הייתי צוחק. נכון. אני אמרתי לך יותר מזה, גם אם זה קורה לך, היית שמח אפילו. כי אתה גם שונא את עצמך. ועכשיו אני אתן לך עוד זווית, היית שמח מהיבט הפוך בכלל, כי זה בכלל טוב שזה קרה. למה אתה אמרת עכשיו? לא רק היית שמח, כשקורה לך דבר רע ואתה בוכה, לא רק שאתה שמח בתוכך גם כי אתה שונא את עצמך, אלא אתה גם שמח בתוכך כי בתת מודע אתה גם חושב שזה טוב בכלל מה שקרה. כן. אתה הבנת? כן, כן. מה הבנת? זה היה עוד זווית. כן, תסביר. זה לא מהצד שאתה שונא את עצמך אתה שמח, אלא מהצד שאתה חושב שזה טוב אתה שמח. כן. אלא מה? שמהצד שאתה אוהב את עצמך. אתה בוכה, במצב שאתה חושב שזה רע אתה בוכה, אבל במצב שאתה שונא את עצמך, או במצב שאתה חושב שזה טוב, בשניהם אתה צוחק. עכשיו השאלה איזה צד מתגבר יותר. כן. אבל לפי זה בכלל יכול להיות שאפשר לראות את זה בצורה אחרת, כל מה שקורה גם מבחוץ. מה? מה זאת אומרת? אז כאילו חוזר... מה אתה מתכוון? מה אתה אומר? לא, כי זה חוזר למיני הבסיסים. שמה? שהשיפוט החיצוני שלי נובע משיפוט פנימי.